היי, שלום לכולם, כאן יעל. איך אנחנו נרשמים לפיבל סטרינג, הרשת החברתית החדשה, בחינם? נכנסים ללינק ששלחו אליכם, שקיבלתם יחד עם הווידאו זה, ו-Sign up now. אחרי שלחצנו על זה, מבקש מאיתנו להכניס איזשהו יוזרניים, כרגע סתם בשביל הבדיקה, נכניס טסט, 1, 2, 3, 4, 5, 6, נבדוק אם הוא זמין. במידה והוא זמין, הוא יעביר אותי עמוד הבא. בעמוד הזה יש לי אפשרות לבחור בחשבון חינם. אני בוחרת פה. אוקיי, כאן אני יכולה לראות את מי שבעצם האפליין שלי, את מי שאני נרשמת מתחתיו, זה השם שלו. אני אכניס כאן איזשהו פסוורד שאני בוחרת. לאשר אותו. לבחור איזשהו אימייל אדרס. לאשר את המייל. כל זה אפשרות. First name, last name, address. רושמים את הכתובת שלנו, את העיר שאנחנו גרים בה, מעגלים במקרה שלי, state, כאן זה לא מתאים, zip code, מדינה, ישראל, כתובת לקבלת תשלום. אם זה אותו דבר, אז פשוט ללחוץ על ה-V. טלפון. גבר או אישה. H. שאלה סודית. מה הצבע האהוב עליי? רשום. רשמתי ורוד. פה זה כל הבלבלה המשפטי למיניהם. פה זה אותיות אימות. תראו, זה קל ופשוט זה להירשם. ממשיכים הלאה. מבקש ממנו שיזכור. אוקיי, זהו, בשלב הזה אני כבר רשומה. הדבר היחידי שאני צריכה לעשות זה להיכנס למייל שלי ולאשר את הרישום. אוקיי, עכשיו אנחנו נמצאים בתיבת המייל שלי, וזה בעצם מייל האישור שקיבלתי מפיפלסטרינג. נכנסתי למייל, אני מקבלת את הלינק, לחצתי עליו, נפתח לי בחלון חדש. כאן אני צריכה ללחוץ את היוזרנם שלי שבחרתי, טסט 1, 2, 3, 4, 5, 6, ואת הפסוורד. נלחץ על לוגין. כניסה הראשונה שלי בעצם לחשבון החדש. אוקיי, אני בחשבון החדש שלי. בדיעבד תוכלו לראות איך אנחנו מרוויחים נקודות. יום נעים לכולם.